מקשיב לך, לא, אתה רוצה להמשיך. כן. נו, שיעשה כמו כל הפרס כנפיים, התחיל לעשות קולות. לא, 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 תסתכל. חזק. מקשיב לך, אלון. הוא מפחד, מישהו מזיז את הגדר, לא להזיז את הגדר, חמודים. הוא מפחד, לא להזיז את הגדר. תפשר שתיים. הוא אומר עליך, אתם אבלים, אני עושה כאן ואתם ממשיכים אחריי. נראה מאוד שופט. יאללה, בוא. עכשיו אתה מתחיל אומר לך שהוא ללכת. אני לא רוצה שתלך. הוא לוקח תנופה, הוא לוקח תנופה. הוא לא רוצה שתלך. יש לי הרגשה שהוא סובל. למה? לא יודע. לא סובל, לא סובל. בסדר, כן. אם הוא היה סובל, הוא לא מתנהג ככה. נראה לי להפסיק. לא נראה לי, אתה מבין. אתם מתאימים ביחד. וואי, חזק, אבל חזק. אם אבא שהיה פה, אתה היית נופל, היית משתין. אבא שלי קרוע. מה קרוע? לא לגעתי. אבא שלי יודע לחכות את כל החיים. איזה מצחיק. הנה, הוא עושה שם עניינים. נראה לי יש לו עצמות כבדה. אני יודע שהשתולל, אני יודע שהשתולל. הוא קודם משתולל. ממש. נראה לי כואבת לו הבטן. כן, כואבת לו הבטן. הוא גם נפוח טיפה. בסדר, אבל זה שתייה, נעבור לו. כן. תהי את הבאז, איך הוא תפס את הזה. תראו איך הוא תפס את הזה. הבאז, איך הוא תפס שם את ה... לא ראיתי פה את העכבר. העכבר, איזה יופי הוא תפס אותו. תראו. יפה, יפה. כל אחד יעשה לתורו, נו. לא 10 קולות, כל אחד, לא 20 אנשים. יא דודס, רק אחד מכם, אי אפשר לעשות מלא. לא להזיז את הגדר. לא, לא. סש. הייתי בית שהתריץ. בלילה? אנחנו הולכים הוא לא רוצה שתלך. טוב, תראה איך הוא יצא. בואי. כן, אבל הוא יתבדל. לא. תבין לה את זה. Слушай, боится. Сюда. Еще? Не хочет. Ну, громче. Саша, ты его пугаешь так. Пошли. Пошли? Ну, я хочу, Что?
Думаю, мы сейчас подходим. А мой Ляля, он не хочет домой. Ляля не хочет домой.